האכלתי המון אנשים בחיים שלי, גם נשיאים ושרים וחברי כנסת מפורסמים, אבל הלקוחות שאני הכי מפחד מהם זה ילדים. אין מה לעשות. ילדים תמיד אומרים את האמת, גם הילדים שלי, אם זה טעים, אם זה לא טעים, אין להם שום גינונים. והפעם אני הולך להכין מתכונים שילדים מאוד מאוד אוהבים. יש לי ניסיון מאוד רציני בזה. יש לי ילד בן 6.5, ילדה בת 4.5. תאמינו לי, הם העבירו אותי כבר הכל. היא לא אוכלת בצל, לא אוכל פטרוזיליה, הוא לא אוכל בטטות. אני גם יודע איך להכביל להם את הדברים ככה בתוך הקציצות. אני הולך להכין קציצות של קוסקוס עם חזה עוף, בטטות, עזבי טיבול. גם הילדים שלא אוהבים את זה, אני נשבע לכם, יטרפו את הקציצות האלה. אני הולך לעשות נקניקיות ביתיות מעוף, ובסוף קינוח יווני כיפי על בסיס יוגורט, שברים של עוגיות, פירות יער, בקיצור, חגיגה. בעומס המטורף שיש לנו בחיי היום-יום, לפעמים כל מה שאנחנו צריכים זה אוכל טוב, טעים ופשוט להכנה. אז אחרי שנים שאני מג'נגל במסעדות שלי, במעדניה, בקטרינג ובארוחות בבית, יצרתי בשבילכם, האנשים העצלנים והעסוקים ביותר, מתכונים שיגרמו גם לכם להרים את הכפפה. אז קבלו מתכונים נפלאים שקל לזכור ובעיקר פשוט לבשל. בואו נתחיל במתכון של הקציצות שלנו. למתכון הזה אני צריך פטרוזיליה, ביצים, טחינה, כורכום, בצל, חזה עוף, קמח וקוסקוס. דבר ראשון, קוסקוס. מזון טעים, בריא, מהיר, עשיר בסיבים תזונתיים. יש פה רק סולת ומים, באמת. אבל היתרון הגדול שהוא מאוד מהיר. תוכן השקית לקערה. מלח, אני שם מים רותחים. ביחס של 350 גרם קוסקוס וחצי ליטר מים, אני צריך את הקוסקוס הזה קר. אז את זה אני שם בצד, ויש לי קוסקוס קר. פשוט מאוד. שאליו אני מוסיף חזה עוף טחון. אני לא צריך להסביר לכם מה היתרונות בחזה עוף. קודם כל, זה דל שומן, יש בו ברזל, הוא מאוד עוזר לי בחיבור ובהדבקה של הלביבות שלי לקוסקוס, בטטו, לסבי טיבול. מצוין. וגם מבחינת טעמים הוא יודע לקחת כל טעם אליו, אז זה נורא נוח לעבוד איתו. נניח אם ילד אוהב סויה, אפשר לשים. אפילו אני שם קף של קטשופ בתוך קציצות לביבות כאלה שאני עושה מעוף, יוצא נפלא. האמת שאנחנו מאוד מאוד עסוקים באיך לגרום לילדים שלנו לאכול בריא ולהכביל להם את הדברים הבריאים. זה העניין בלהכין אוכל לילדים. בטטות מגורדות, שהופכות להיות מאוד מתוקות בבישול. ביצים. בצל אני גם אוסיף. כל הרעיון זה לגרום לילד לא לדחוף לו אוכל, אבל כן לגרום לו כן לאהוב ירקות נגיד, שזה מאוד חשוב. איך עושים את זה? אני זוכר שהילדים שלי לא אכלו ירקות בהתחלה, אז עשיתי סלט ירקות קצוץ ופיזרתי מעל ביסלי, אמרתי להם, תיקחו סלט ביסלי. עכשיו, הקרוטונים האלה של הביסלי, זה היה נורא טעים. ומאז הורדתי את הביסלי, הסלט נשאר והם אוכלים, אבל סלט ביסלי. זה המצאות הרעיון. עזבי טיבול. יש לי כאן פטרוזיליה טריה, איכותית. פטרוזיליה נכנסת פנימה. ומעט קמח. אני רוצה להדביק את המסה שלי, אני שם ממש כף שטוחה של קמח. בגדול זהו, אני מזכיר לכם, אוכל לילדים צריך להיות נקי, לא יותר מדי טעמים. בואו נתחיל. יופי. עכשיו, כל הקטע שבלביבה הזאת יש לנו גם את הפחממה, גם את הקוסקוס בעצם, גם את המנת בשר שלנו. ירקות, כמו שצריך. וכל מה שילדים שלכם לא אוהבים, תדחפו פנימה. קישואים, בצל, גזר, בטטות. הכל יעבוד בפנים, תסמכו עליי. עכשיו, לביבות, לא מלקחיים, לא כפות, לא כלים מיוחדים, מזלגות. שניים,
למה מזלגות? כי יש הכי מעט שטח פנים שיכול לגעת בלביבה. והשטח פנים הזה הוא נורא נורא עדין, רק הקצוות. ולכן, הן לא מתפרקות. אגב, בגרסה טבעונית נגיד, אז אין לנו ביצים וגם אין לנו חזה עוף, אפשר לשים לכל התערובת הזאת טחינה גולמית, שזה יהיה הדבק שלנו, יחד עם קמח, יעבוד מעולה, או אפילו קמח תפוחי אדמה. מה שהולך נפלא עם הלביבות, טחינה. אני מת על טחינה, משתמש בטחינה ישראלית, איכותית, ללא תוספת מלח. מיץ לימון סחוט טרי. הילדים שלכם אוהבים טחינה? מעניין. האמת ששלי אוכלים טחינה, למדו בזמן האחרון לאכול, ואני לא דוחף, הם פשוט סתם בצד של השולחן. אם הם רוצים, הם מתחילים. אני הבנתי שזה הפוך על הפוך. כשאתה מנסה להכניס, הם לא רוצים שום דבר. צריך בלאט לאט. הילדים שלנו, מים צלולים, ללא אבנית, בלי כל מיני לכלוכים ועניינים שיש בדרך, בברז. הילדים שלנו. חשוב מאוד. זהו. בואו נראה אם זה קיבל צבע. קיבל. עוד רגע יקבל. קיבל יפה. אחת. אתם יודעים מה עוד טעים, חוץ מחזה עוף בלביבות האלה? טונה. טונה מקופסה, פשוטה. ירקות לילדים, מלפפונים, קטנטנים וחמודים, אוכלים. יפה. פלפלים. שהפלפלים האלה, אני משוגע עליהם, זה אחלה חטיף, זה באמת, זה כמו סוכריות, זה מתוק וזה טעים. ואיזה כיף. יש לנו גם טחינה בצד, לילדים שאוהבים טחינה, מאוד בריא ומאוד טעים. חברים, בעולם שכולו טוב, הילדים שלנו יאכלו לביבות עוף עם קוסקוס ויכנסו להתקלח בלי שנגיד להם להיכנס להתקלח. מה אתם אומרים? זהו, בתיאבון. לכם יש מתכון שמאוד פשוט לבשל, תלכו אותו אלינו ואולי תזכו מפרץ. מתנה הקוסקוס זה לא סתם אוכל. קוסקוס זה משפחה חמה. קוסקוס מזון. טחינה אחווה, זו הבחירה שלי. אחווה. המתכון שלכם לכלים נקיים ומבריקים. פיניש ג'ל המדיח, במיוחד להדחות קצרות. דיוק. עוצמה. רגש. מטבחי איכות מעוצבים. סמגל קיצ'נס. קנקן בריטה סטייל, למים טעימים ונקיים מאבנית. בריטה. מוצרי איכות של אמנון החקלאי. פטריות, נבטים וכל מה שירוק. תצמחו עליי. תגידו, מה הילדים שלנו מאוד אוהבים לאכול? משהו שלא נמאס להם בחיים. נקניקיות. נקניקיות. בבוקר, בצהריים, בערב, בתוך סלט, בתוך פסטה. שייק נקניקיות, גם אפשר לזרום עם הילדים. אבל זה כאילו יש לנו תמיד רגשות אשם, נכון? כי זה כאילו קנוי וזה ומעובד וכאלה. היום אני הולך להראות לכם שיטה מדהימה להכין נקניקיות עוף לילדים בבית. אני נשבע לכם, זה הולך להיות מאוד מאוד מגניב, פשוט, טיפת עבודת ידיים כזה בקטע של אומנות. זה עובד מעולה, אפשר להכין כמות, להקפיא, מחוות בשעת הצורך, מושלם. למתכון הבא אני צריך לחמניות, קטשופ, חזה עוף, סויה, ביצים, קורנפלור, שום, בצל וסוכר. בואו תראו. דבר ראשון, חזה עוף. אני משתמש בחזה עוף טרי, איכותי. אני שם את כולו מה שכיף, שזה מתכון של מעבד מזון, שהכל נטחן בפנים, אין צורך בקיצוצים ועניינים. חיתוך גס. עכשיו תראו מה אני עושה. אני משתמש במעבד מזון חזק, מנוע עוצמתי, יכול לטחון כמעט כל דבר. כל הרעיון בלהכין נקניקיה, נקניקיית עוף, כאילו כזאת הקנויה בסופר,
זה לגרום למסה שלה לא להיות קצוצה כמו בשר טחון, אלא תכונה כמו קרם. תכף תבינו למה, כדי לקבל כאילו את המרקם התעשייתי הזה, זה אמור להיות ממש מוקצף, וזה יוצא מושלם. בצל, שום, אל תדאגו, גם הילדים שלא אוהבים שום ולא אוהבים בצל, פה יאכלו את זה, כי לא באמת מרגישים טעם של בצל, אין חתיכה של בצל, אין מרקם של בצל, שום דבר. ביצים, נשם ביצה אחת, ועוד ביצה. נשם מלח, ועכשיו אני בעצם צריך חומרי טעם. אז אני שם מעט מאוד סויה, לתת את הטעם הטיפונת כאילו זה היה קנוי. ועוד משהו שייתן לנו את הטעם השישי הזה, את האומאמי, את הטעם החזק, אני משתמש ברכז עגבניות טבעי, בלי חומרים משמרים, עגבניות מרוכזות, טעימות, כף. עוד משהו חשוב, זה נקניקיות ללא גלוטן. לא צריך לדאוג, אני משתמש בקורנפלו. אני שם קורנפלו, קו וחצי, שתיים. ומעט סוכר, אין מה לעשות. אני צריך את הטעם כאילו התעשייתי הזה, טיפה מתיקות אני חייב פה. וזהו. עד כאן, בריא. בחינה חזקה, אני רוצה להפוך את זה ממש להיות קרם. עכשיו, תראו מה קיבלנו, בעצם משחה של עוף. עכשיו, איך אני בעצם מקבל את הצורה של הנקניקייה? נורא פשוט, ניילון נצמד. אני שם מעט מהמילוי. עכשיו תראו, לטור מה הולך להיות פה. אני לוקח את זה. אני מגלגל, אני בעצם יוצר סוכריה. חכו, זה לא נגמר. צד אחד אני קושר, צד אחד קשרתי. ויש לי כאן סיר עם מים חמים. עכשיו חשוב שתבינו שהמים פה הם מים חמים אבל לא רותחים. אם הם ירתחו, הנקניקייה שלנו תתבשל נורא מהר, היא תתפוצץ לנו. מה שאנחנו עושים, שמים את זה במים החמים. אל תדאגו, זה לא רעיל ולא שום דבר, ניילון נצמד, הוא יכול להיכנס לתוך מים בקלות. רק אם הטמפרטורות מאוד מאוד גבוהות, הוא עלול להיות רעיל, במקרה הזה זה חם. ברגע שהנקניקייה תצוף לי, מה שאני עושה בעזרת קיסם, 3-4 חורים קטנים כדי לשחרר את הלחץ שלה כמתנפחת, 20 דקות בישול בחום מאוד מאוד נמוך ומיד מי קרח. אלו נקניקיות שעשיתי, וזה בעצם אחרי קירור. תראו איזה יופי של נקניקייה. זה ממש נראה כמו הדבר האמיתי. זו נקניקייה מוכנה, מבושלת, אפשר לאכול אותה, אבל אנחנו רוצים לקבל את הטעם הזה, הצלוי. אז אפשר תנור, ואפשר לקחת מעט שמן זית, רק לצריבה. חשוב להשתמש במחוות איכותית עם תחתית טובה, שיש לה פיזור חום אחיד. ומה שאני עושה, אני רוצה לתת לה בעצם את המרקם הזה שלה, זה מניח אותה לבישול די מהיר. הופה, תראו את הצבע. יופי. לחמניות, נקניקיות, בריאות, בלי איסורי מצפון, בלי רגשות אשם. איזה כיף. מה שמים בלחמניה? קטשופ, מה לעשות? המבוגרים, חרדל, מיונז, ילדים אוהבים קטשופ. האמת שהיא כל כך בריאה שאין שום בעיה לשים קטשופ. עלה קרי של חסה, נקי, גם נכנס פנימה. הנקניקייה שלנו מוכנה. תראו איזה יופי של דבר, מלאה בבשר, עוף. טוב, תראו את האמצע שלה, ממש כמו של נקניקייה אמיתית. נקניקייה מטורפת, טעים בטירוף. חברים, תכינו, תבשלו, תקפיאו. כל פעם שמגיעים הילדים, עיגול מהיר במחבת, ויש לכם אחלה נקניקיות בריאות. אני חוזר ללחמניה.
אם לכם יש מתכון שמאוד פשוט לבשל, תלכו אותו אלינו ואולי תזכו מפרץ. מתנת ג'יפרי, סדרת מוצרים עם המון טעם, בלי גלוטן. אנחנו כתפנו רק עגבניות טריות, ואתם את המחמאות. מוטי, תתרגלו להסמיק. מתנת יינות ביטן, אין ספור מתכונים מושלמים מתחילים בבשר טרי ומתבשלים בסירי מגנוס איכותיים. מתנת בראון מולטי קוויק 7, מוט בלנדר בעל עוצמת לחיצה משתנה לשליטה במהירות החיתוך של בראון. וכינוח טעים לילדים המתוקים שלנו אחרי הקציצות, לביבות קוסקוס, אחרי הנחניקייה, תודו, זה היה שיחוק. ועכשיו קרם יוגו טעים בריא עם פירות טריים, קרמבל כזה של פטי ברקוסמין, שאני מאוד מאוד אוהב אותו, הוא גם יותר בריא, הוא עשיר בסיבים תזונתיים, יש בו מעט מעט גלוטן, בקיצור כיף של מנה, וגם מה, אחרי המקלחות ולפני השינה יש לנו כלום זמן, נותנים כבר לשבת על הספה, 5 דקות וזה מוכן. למתכון הבא אנחנו צריכים פירות יער, נאנה, קינמון, סוכר, אינסטנט פודינג, שמנת מתוקה, וניל, חמאה, יוגורט ועוגיות פטיבר. אז קודם כל, מהעוגיות האלה אפשר להכין המון דברים, נניח עוגה בסוויטים, איזה עוגה בסוויטים, כזה פשוטה, כדורי שוקולד, וגם קרמבל נורא כיפי, בצק, פשוט וטעים, וזה מה שאני הולך לעשות, קירורים של בצק, שיש בהם מעט חמאה, ואיתה פירורים, פירורי זהב כיפים כאלה. וטוחנת זה מאוד מאוד דק, ממש להפקה. אין כמו כינוח קליל ומהיר, עם לא יותר מדי מרכיבים, והכי חשוב, שיש בו מנעד לטעויות. אפשר טיפה לחפף את זה. יופי, אתם רואים? יש לנו כאן פירורים של בצק, 30 גרם חמאה, ואני ממשיך בתחינה שלי. אוקיי, למה שמתי חמאה? תסתכלו, אני רוצה שהפירורים שלי יהיו מעט לחים, וכמובן, עשירים בטעם, חמאה, אין מה לעשות, פירורי זה יופי. ועכשיו לקרם יוגורט שלי, תראו איזה טריק מדליק. אני משתמש כדי לייצב אותו, להמתיק אותו, להוסיף לו טעמים באינסטנט פודינג וניל. אני משוגע על המוצר הזה. הוא כיף, הוא פשוט, הוא טעים, וחוסך את כל הוואג'רה של באמת לבשל ביצים, חלב, בלה בלה בלה. אני צורף, כאילו, אפשר להכין. אם בא לך. קרם יוגורט עשיר, טעים, בסגנון יווני. מספיק לנו, שמנת מתוקה. אינסטנט פודינג. מעט סוכר, לא הרבה. כף שטוחה. תמצית וניל. טיפונת קינמון, ממש טיפה. זה הכל. מקציפים משהו כמו דקה. אוקיי, יש לי קרם עדין של יוגורט. לא, קינמון, טעים מאוד. קערה, פירות, יש לי כאן פירות אדומים, אפשר תותים, אפשר דובדבנים, אפשר נקטרינות, בננות, מה שבא לנו יכול לעבוד פה, זה יוגורט, מאוד מאוד עשיר, וזה יכול לעבוד נפלא. האמת, שזה גם קינוח לילדים, זה גם קינוח למבוגרים, נורא טעים, נורא נורא כיף. תראו, איזה יופי. פירורי הפטי ברקוסמין שלי. מה, אתה רואה שזה גם יפה, לא? זהו, כמה עלים של נאנה, שזה גם נורא טעים עם היוגורט, אני משתמש בעלים הקטנטנים שכן אפשר לאכול אותם, ואלה. וזהו.
תודו שהיום בתוכנית בישלנו לאנשים שאנחנו הכי אוהבים בעולם. הילדים שלנו, גם לביבות אופן קוסקוס וגם הנקניקיות, ועכשיו הכינוח הנפלא הזה, קרם יוגורט. אוורירי, טעים בטירוף. זהו, הוצאנו אותם מהגן, מהבית ספר, היינו איתם במתנס, קנינו ארטיק מהגזלן של הארטיק, עלינו איתם הביתה, שיחקנו, מקלחון, ארוחות ערב, עכשיו אפשר להירדם בשפה. לילה טוב, ביי חברים.